בוקר טוב, רותי טל. בוקר טוב. אני מאוד מאוד מתרגשת לראיין אותך במסגרת הפרויקט המדהים הזה, חרוזים 555, ו, אה, ו, ולהציג אותך משום שבעיניי את אישה מאוד מאוד מיוחדת, ופוריה, ויש מה לשמוע ממך וללמוד ממך. תודה. רותי, כן, את מייסדת השיטה צמיחה חדשה באמצעות מעגל הצבעים האינדיאני למוריאני. את מתקשרת, הילרית, מאמנת אישית, פסיכותרפיסטית, הוליסטית ונומרולוגית. הכלים שרכשת במהלך השנים הכינו את הקרקע לפיתוח השיטה שמחברת את האדם אל מסלול הנשמה שלו, ומשקפת לו את הדרך שבה הרוח, כלומר הנשמה והרגש, יכולים להתממש בעולמנו הגשמי. את כיום מלמדת קורסים להכרת מפת הנשמה, כשמפת הנשמה היא כלי יישומי מציל חיים, ואת זה את חווית באופן אישי, ואני ממש סקרנית לשמוע את הסיפור האישי שלך. את מכשירה מאבחנים מקצועיים, יועצים ומצמיחים בשיטה שלך, שנקראת צמיחה חדשה באמצעות מפת הנשמה. את מאבחנת ומייעצת גם באופן אישי, ולדברייך את עדיין מתרגשת מפוטנציאל הריפוי והצמיחה שטמון בשיטה, וגם פה אני יכולה להעיד באופן אישי שמפגש איתך זה תמיד מפגש של למידה והתלהבות ותשוקה מאוד גדולה להעביר את המתנות הנפלאות שיש לך. לפני כ4 שנים פיתחת ערכת קלפי אימון, ריפוי בצבע בהשראת צבעי הנשמה, ובה תהליכי ריפוי ומסרים מהנשמה. אני אשמח רגע לראות אם יש לך את הערכה, כן, כן, לראות אותה. יש לי, הנה, אלה, זאת הערכה, ערכת הקלפים שלי, ריפוי בצבע, בהשראת צבעי הנשמה. פה יש על העטיפה, יש את המעגל הקוסמי, ויש פה פרפר שמראה לנו כמה המעגל הצבאי, מפת הנשמה, בעצם יכול לעזור לנו לצאת לחופש, מה שנקרא. אז נפלא, אז בואי תספרי לנו על עצמך, כיצד ייסדת את השיטה, את מעגל הצבעים האינדיאני למוריאני, ואפילו את הקלפים. אני לרשותך. אז ככה, לפני כ-20 שנה, כשאני הייתי תינוקת בת 48, בני האמצעי היה בכיתה א' ולקח רטלין. הרטלין גרם להתפרצות תסמונת טורט אצלו, והתסמונת גרמה לו להיות שונה מילדים אחרים. אנחנו גרנו אז בקיבוץ, והילדים בקיבוץ התעללו בו בשל השונות שלו. אני לא ארחיב כאן, אני רק אומר שמצאנו את עצמנו בגיל 48 עם 3 ילדים בגיל בית ספר מחוץ לקיבוץ. כדי להציל את הילד אנחנו עזבנו אל העיר בלי יותר מדי אמצעי פרנסה ועם 3 ילדים בגיל בית ספר. אז בתוך החוויה הזאת, שנראתה לי בהתחלה כמו הקושי הכי גדול שחוויתי בחיים שלי, הסתבר שהסתתרו לי מתנות ענקיות שתכף אני אפרט אותן. אני רק רוצה לומר שכל הסיפור הזה מאוד קשור למעגל הצבעים האינדיאני למוריאני, לשיטה שלי, כי המעגל הצבעים מראה לנו שבכל קושי ואתגר מסתתרת עבורנו מתנה ענקית. זאת אקסיומה, וזה לכל אחד, לא רק לנו, למשפחת טל שעזבה את הקיבוץ, ובהמשך אני אספר איך דרך המעגל אפשר ללמוד לזהות את המתנות שנמצאות באתגר ולהשתמש בהן. מעגל הצבעים האינדיאני, כמו שאמרת, הוא כלי יישומי שיכול להציל חיים. למה? איך הוא מציל חיים? הוא מראה לנו איך להתחבר אל הנשמה ואל מה שהיא מבקשת מאיתנו. וכשעושים דרכו עבודה ומתחברים לנשמה בארבעת הרבדים, ברובד הפיזי, הרגשי, האנרגטי והנשמתי, אפשר לחיות חיים מחוברים בכדור הארץ היפה שלנו. אז איזה מתנות הסתתרו לי בתוך הקושי הזה של עזיבת הקיבוץ ושל הילד החולה? המתנה המרכזית, אני חיפשתי דרך לעזור לבן שלי.
והוצאתי את כל ה-150,000 שקל שקיבלנו דמי עזיבה מהקיבוץ עבור 30 שנה על לימודים. אז לא אלאה אתכם בפרטים, אבל רק השורה התחתונה. השורה התחתונה היא כזאת: אני הצלחתי לרפא את הבן שלי בעזרת כל מה שלמדתי, ובעיקר בעזרת מפת הנשמה. היום הבן שלי הוא בן 32, הוא מורה למוזיקה, הוא נשוי, יש לו ילד ואין לו תסמונת טורט. וואו. איך המעגל הזה הגיע אליי, איך זה קשור למעגל הצבעים? אז חצי שנה אחרי עזיבת הקיבוץ, קיבלתי במתנה סדנת מעגל צבעים אצל מישהי שהיא לא עשתה את זה כמוני, אבל לצבעי הנשמה היה את אותו פירוש. ברגע שנפתח